אז עכשיו כבר יודעים מי זה. תאונת מסוק לפני 26 שנה שינתה את חייו של יובל וגנר מן הקצה אל הקצה. מטייס צעיר בחיל האוויר הוא מצא את עצמו מרותק לכיסא גלגלים, מתנהל בסביבה שמתעלמת לחלוטין מהצרכים שלו ועוד מיליון אנשים עם מוגבלויות שחיים בישראל אבל לא באמת יכולים לתפקד כאן. אז הוא החליט לא להיכנע, הקים את עמותת נגישות ישראל ויצא למאבק על הזכות לחיות בכבוד גם על כיסא גלגלים. חיים ריבלין פגש אותו. אני זוכר כל בוקר שהייתי נוסע ועובר ליד הטייסת, והייתי נקרא. אתה מדבר פה על הרעש של המסוקים ועל המראות ונחיתות. זה היה מאוד קשה לדעת שהחברים שלי, הם באים למבנה כאן ועולים על המטוסים וטסים, ואני לא. כל פעם שאני רואה את המסוק הזה, את הקוברה, אני ממש מתרגש. ועד היום אוהב את המסוק הזה. בעצם זה שכתוצאה מתאונה במסוק הזה, אני צריך לשבת בכיסא גלגלים מבחוץ, אבל עדיין שאני רואה את המסוק הזה, אני אוהב אותו. התאונה ששינתה ליובל וגנר את החיים התרחשה לפני 26 שנה. וגנר, אז טייס צעיר, ישב בקדמת המסוק, מאחוריו מפקד הטייסת ציון בר-אור. השניים המריאו מכאן מבסיס חיל האוויר בפלמחים אל רמת הגולן, למה שאמור היה להיות טיסת אימון שגרתית. זה היה יום שמש קיצי, שלא ניבא את הבאות. בדרך ראינו את הנופים היפים של הארץ, להקות ציפורים. ואז בלי שום התראה מוקדמת נשבר אמות מתחת לרוטור, והמסוק החל להסתחרר ולצלול מגובה רב אל הקרקע. במהירות של 120 קשר, לשניים לא היה שום סיכוי להיחלץ בשלום. כמה שזה מטורף להגיד, שנייה, שתיים, והחיים השתנו מקצה לקצה. אני פתאום מוצא את עצמי לא רואה, לא מרגיש כלום, בקושי נושם. סגן אלוף בר-אור נהרג במקום, יובל וגנר נפצע קשה מאוד. וזו הקסדה שהייתה לך לראש? זה כן, זה מה שנשאר. אתה מבין מהקסדה הזאת אפשר להבין איזה מזל היה לי. היא כנראה עשתה את העבודה, שברה על הראש. הראש אומנם נשאר שלם, אבל הצוואר נשבר בהתרסקות, וכך מטייס שנגע אך לפני רגע בשמיים, הפך וגנר לאדם שנאבק בנכות קשה, שהפכה אותו משותק כמעט לחלוטין. האמת היא לא כל כך עושה לי כיף לחזור לזיכרונות האלה. מצבו הקשה לא הרתיע את מפקדיו, ולאחר חודשי שיקום ארוכים, הוצע לווגנר להשתלב בתפקידי מטה בחיל. הוא היה המפקד שלי בגיבוש. יובל מוין לקורס טייס. הוא היה איש צוות אוויר, לוחם צוות אוויר. זאת אומרת, הוא בן אדם שמראש עבר מסננת מאוד משמעותית, ששם אותו בנקודת הפתיחה, להיות טייס. והיכולות החשיבתיות לא נעלמו עם התאונה. הן קיימות, ולכן אנחנו מפיקים מהם תועלת גדולה. בפלמחים נעשו ההתאמות הנחוצות כדי לקלוט את וגנר על כיסא גלגלים, מה שאי אפשר לומר על מה שציפה לו מחוץ לשערי הבסיס. פתאום אני ראיתי שאני לא יכול לעשות את הדברים הכי בסיסיים. ללכת לבית ספר, ללכת לגן משחקים, ללכת לים, ללכת למסעדה, ללכת לסרט. הדברים הכי בסיסיים אני לא יכול לעשות עם ילדיי. זה, אמרתי, משהו פה לא יכול להיות שמדינת ישראל כל כך הרבה שנים יצרנית של אנשים עם מוגבלות, וזה הסיטואציה, חיים עם זה בשלום. הבונוס הזה של בונוס מעצר בית, זה שגיע אותי. זה היה לי, מההתחלה נראה לי, לא יכול להיות, משהו פה לא בסדר. אבל אם עכשיו אדם עיוור נכנס לסניף, הוא יכול להסתדר ללא עזרה? הוא ימצא את החרדל דיז'ון?
את התסכול והזעם הוא ניתב לעשייה, ולפני 14 שנה הקים וגנר את עמותת נגישות ישראל להגברת המודעות לנגישות ושוויון לאנשים עם מוגבלויות. נו, זו פעם ראשונה כיסא גלגלים? כן. מקווה שהאחרונה. אני גם. בוא תנסה לפתוח, למצוא את המנטוס מתוך הערימה. אתה יכול לנסות לפתוח בבקשה? כן, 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 זה מאוד קשה. זה פתח קל. זה פתח קל בסדר. יכול להיות תירס, יכול להיות שועית, יכול להיות הכל. לא, זה קומוס, שועית, תירס. לא פשוט. הרגשתי איזה קושי אתם עוברים ביום-יום. הסניף שלך נגיש? לא. בסדנאות הללו שמקיימת עמותת נגישות ישראל, המשתתפים מזדהים עם הקושי, אבל מכאן ועד השקעה של עשרות אלפי שקלים בהנגשת בית העסק, לעתים יש מרחק. 70% מהעסקים בארץ לא נגישים לכ1,400,000 אנשים עם מוגבלויות. אני על כיסא גלגלים, רציתי לדעת אם יש נגישות למסעדה שלכם? יש לך רמפה לעלות כיסא גלגלים? אנחנו נסדר משהו שתהיה גישה, אין בעיה. כן, קחי איתו. עלי. טובה, כלבה טובה. קייטי הכלבה עושה את החיים של וגנר נוחים יותר, גם הטכנולוגיה המתקדמת שמאפשרת לו לתכנן את מסלול יומו. אז פה אני רואה מדרכה שהיא יחסית נגישה. אני יכול לראות פה את הנמכות המדרכה. אני רואה שיש לי אופציה לחנייה, היא לא חנייה חוקית. אז לפני כל יציאה לשטח פשוט צריך לאסוף מודיעין. כן, ממש איסוף מודיעין. כל מי שרואה את הפרסומת אומר כי אתה שחרחר, נכון? סלקציה, אפליה. הפריים נפתח ואנחנו מגלים שהוא יושב בכיסא גלגלים. בעצם בעל מוגבלות חי את הסלקציה הזאת יום באלפי בתי עסק. זאת התחושה שלו. בקמפיין שמעלה עמותת נגישות ישראל היא מבקשת לעורר אמפתיה, לשכנע שזה חשוב, אבל גם משתלם. 20% מהאוכלוסייה הם אנשים עם מוגבלות, ובמושגים של צריכה, מדובר בכוח קנייה משמעותי. שלום. אפשר בבקשה אייס קפה? יותר ויותר בעלי עסקים מבינים שההנגשה היא השקעה מניבה, שיש תפריטים מיוחדים לעיוורים וכבדי ראייה, מערכות מבודדות רעשי רקע לבעלי מכשירי שמיעה, אפילו התראות SMS במקום כריזה לחרשים ודלפקים מונמכים ושולחנות מותאמים. במקרה הזה כולם מרוויחים. מדובר כמובן בראש ובראשונה בעניין חברתי, אבל גם במשהו עסקי לכל דבר. זאת אומרת, אנחנו משקיעים כסף, אנחנו יודעים שהמטרה והרעיון בסופו של דבר זה שיגיעו יותר אנשים לסניפים, ושהזכיינים ירוויחו מכך. סניף ארומה בנס ציונה הוא דוגמה לשיתוף פעולה בנגישות ישראל לבעלי עסקים. אבל הסניף הוא בבחינת אי בודד מוקף מכשולים. מי שינסה להגיע אליו ייאלץ לשוב על עקבותיו. הגענו לדד אנד. למרות חוקים מתקדמים, המרחב הציבורי ברובו מותאם רק להולכים על שתיים. כך נראה חניון טיפוסי. אני לא יכול להגיע לא לאינטרקום ולא להשיג כרטיס. וכך נראה מקום שכביכול עבר התאמה, בית העלמין הגדול ביותר בארץ. אבל חנינו, ואני רוצה להגיע כולה לשירותים. זה טריוויאלי. אבל אין לי אפילו מקום אחד לעלות פה למדרכה. אני תמיד אומר לזה, הפרטים הקטנים שעושים את ההבדל. כולה מדרגה אחת, זה הבדל בין להגיע ללא להגיע. חקיקה מתקדמת ככל שתהיה לא תשנה את הפרטים הקטנים. רק מודעות והבנה שכל אחד מאיתנו מתישהו במהלך חייו יחיה מוגבלות, יחוללו את השינוי המצופה. 26 שנה, אתה מאמין? הייתי מוכן עכשיו להיכנס לטוס. אולי עוד יחזור לטוס, אבל בינתיים הוא מוכן להסתפק בהרבה פחות, שזה למרבה הצער הרבה יותר מכפי שאנחנו מאפשרים לו ול1,400,000 איש מאזרחי מדינת ישראל. נעשה עכשיו הפסקה האחרונה ואחריה. אתה לא חולם על תפקיד כזה בגילי. לא תיארתי לעצמי שנקבל אותו. בגיל 31, רותי אסרסאי נחשבת לכוכבת העולה של התיאטרון הישראלי. עם ביקורות נלהבות ותפקיד נחשק במקבט, היא לא אוהבת שמדברים